כאלה בכיבוש באר שבע, שהכוח של הפלמ"ח היה צריך לעצור את הכוח הירדני שירד מערי חברון לכיוון באר שבע, אז הוא נהרג באותה פעולה, ועל שמו הגשר, שנקרא גשר דה במבם, שם גם כמו שהזכרתי את שביל ישראל, שביל ישראל משם עולה, ונפגוש אותו תכף, שנהיה בבית היערן, בתוך יער יתיר. עכשיו אנחנו עוברים את אחד המעברים של גדר ההפרדה. יש באזור שלנו שלושה מעברים, יש אחד נקרא מעבר מיתר, יש מעבר שנהיה בו אחרי זה מעבר שני-לבנה, ויש מעבר יתיר, שבעצם שם מסתיימת הגדר. נדבר על זה בהמשך, כי בעצם הגדר מתחילה מהגלבוע ומסתיימת כאן. הייתה אמורה להמשיך עד עין גדי, אבל אנחנו נדבר על זה שנראה את זה בעיניים, נזכיר את זה. הקישור הגדר מתחילה בגלבוע, כן, שם מעל מחולה, אזור גלבוע, הר בזק וכו', מקיפה ככה כמעט את כל יהודה ושומרון. יש פה ושם פרצות שלא סגרו אותם, וגם כל מיני בגצים וכו'. והיא מגיעה, שוב, הייתם מקיפה ככה את השקולות, ומגיעה פה לאזור הדרומי, ומגיעה עד ליישוב בית יתיר, שנראה אותו אחר כך, שנעבור את הר המסע. שוב, זה מעבר שהוא פשוט עוברים ונוסעים פה, אין פה יותר מדי בדיקות וכו', אבל צריך להכיר שזה קיים. עכשיו אנחנו בעצם מתחילים לעלות בגובה, כן? אנחנו היינו עכשיו בגובה של 200 מטר מעל פני הים, משהו כזה, מפה עכשיו אנחנו נתחיל לטפס, נגיע לגבהים של 900 מטר מעל פני הים, וגם שימו לב, גם הנוף